אמורים ללמוד בפרשת פנחס עמודים קכ"ד עד קכ"ו שהוא מספר 42. אנחנו נמצאים קצת אחורה בעמוד קכ"ג בתחילתו, מאמר קשת תפילין ציצית תכלת לבן וקריאת שמע עוד שין למד דלת. תיקון השביעה כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשם. אמרו רבנן מין וירא עד כמראה הקשת הנן מעשה מרכבה. ואמרו חכמים שהיה רבי עקיבא דורש במעשה מרכבה ירדה אש מן השמיים וסיבבה האילנות והיו מתקבצים מלאכי השרת כיב מזמותי חתן וקלה בגין דלת ייחודה וקישור המרכבה לשם י' קי ואף קי באדוני אלא בצדיק די הורקשת דווי מרכב תשלמת דלעלה י' קי ואף קי עם אדוני של המדלת הסולם. תיקון השביעי הוא כמראה הקשת אשר יהיה בענן ביום הגשת. אמרו חכמים, מין וערה, והנה רוח שערה, עד הכתוב כמראה הקשת, הן הן מעשה מרכבה. זאת אומרת, ששמה מתוארת מעשה מרכבה שעליה אמרו ש... לא דורשים לכל אחד מעשה מרכבה, אלא ביחיד. ואמרו חכמים, כשהיה רבי עקיבא דורש במעשה מרכבה, ירדה אש מן השמיים, וסיבבה האילנות, והיו מתקבצים מלאכי השרת כבתענוגי חתן וחלה. כי המרכבה הוא סוד ייחוד, הוויה ועד, שהוא סוד חתן וכלה. שהוויה הוא החתן, ועד שהיא השכינה הקדושה, היא הקלה. ועל כן נשלם מעשה מרכבה בפסוק כמראה הקשת. למה? מה העניין של הקשת לכל מעשה מרכבה? אומר משום שאין ייחוד וקשר ומרכבה לשם הוויה בעדנה, אלא על ידי הצדיק, שהוא יסוד הנקרא קשת. זאת אומרת שהצדיק נקרא קשת. לכן אם יש צדיק בעולם, לא צריכה להיות קשת בעולם. מזמן רבי שמעון לא הייתה צריכה להיות קשת בעולם. הצדיק שמר. הוא ההוכחה של הברית. שבה מרכבה שלמעלה, שהיא י' כ' ו' כ' עם עדנה שלמה. מה זה שלמה? שיש איחוד בין י' כ' ו' כ' לעדנה. האם זה סימן חיצוני גם שלא תהיה קשת? ראינו שהיו צדיקים גדולים, שכן הייתה קשת בזמנם. כמובן מדובר על דברים פנימיים, ולא תמיד הסימנים החיצוניים נראים לנו. מה גם שהיו צדיקים בעולם, רק לא קיבלו אותם. כשלא מקבלים את הצדיק, אז כלפי העולם יכולה עדיין לראות הקשת. שין למד ה. שין למד ה למעלה, שכינתה היא מעשה בראשית, והוא כמוה, אין דורשים במעשה בראשית בשניים. בגין דן פין דילנה אינן פרודות מלמעלה בחנפי חייבן י' כ' ו' כ' לימינה עדנה לשמאלה חתן לימינה כלה לשמאלה כד עטיין לחופה בחמה מיני ניגונה צריכין ישראל לאט ערה לא נלטתה בשירות ותושבחות בכל מיני ניגונה בצלותה הכה עטיין לחופה.
השכינה היא מעשה בראשית. והם ידעו. אין דורשים במעשה בראשית בשניים. כך כתוב במסכת חגיגה, דף י' עמוד ב', משום שענפי האילן, שם החיות הם פרודות מלמעלה בכנפי החיות. איך הן פרודות? כמו שהנשמות יורדות למטה, שהזכר ונקבה פרודים. הוויה, הקדוש ברוך הוא לימין, ועד השכינה לשמאל. כי זירן פין עושות חסדים שבימין, והמלכות עושות שמאל, בלי ייחוד זה בזה. ונמצא שהחתן הוא לימין והכלה היא בשמאל. וכשמביאים אותה לחופה, כמו שלמדנו בבראשית, שהאב והאם מביאים את הכלה לחופה, למסור אותה לבעלה, שהיא אחראי עליה. אז מביאים אותה בכמה מיני ניגון. צריכים ישראל לעורר למטה את האיחוד, את האיחוד בשירות ותשבחות, בכל מיני ניגון בתפילה. כי הנה, הם באים לחופה. דיינו אל האיחוד. והניגון צריך לעורר את הלב לאותו איחוד. אנחנו רואים איך המנהג משתמר יפה, שכשהחתן והכלה, או כשהכלה מגיעה לחופה, אז היא באה בניגון. טוב שיהיה כזה ניגון, שיש בו גם מילות קודש, ענייני תפילה של קישור, ענייני תפילה של ייחוד. שין למד וו. וישראל, וצריכים ישראל למהב קידושין לקלה. מחתנה בקישור עד התפילה דייד, למהבה קשיר עלי, ולאט רלון בתפילין דרשע, דייר ופאר, הדאו דכתיב פארך חבוש עליך. ותלת קריחין דרצועה לקבל ג' קדושות, דיינון קדוש, קדוש, קדוש. קדושה לך ישלש, וצריך לבר חלון בשווה בירחן, דיינון שבע ברכות דקריאת שמה. בשחר שתיים לפניה ואחת לאחריה, ובערב שתיים לפניה ושתיים לאחריה. ובישראל צריכים לתת טבעת קידושין מן החתן אל הכלה. שהחתן נותן טבעת לכלה. ולא כמו שנוהגים חלק מהרפורמים היום, שגם הכלה נותנת לחתן. מה זה מזכיר לנו הטבעת? כמו קשר של תפילין של יד, שתהיה השכינה קשורה לזעיר אנפין. והוא לא צריך להיות קשור אליה. למה היא לא קושרת אותו אליו? למה הוא רק צריך לקשור אותה אליה? כי השכינה מייצגת את הבריאה, והבריאה בחרה ביתר דביקות. ובזה שהוא נותן את הטבעת לכלה, הוא דווקא אומר לה, את אחראית לקשר, האהבה, היתר דבקות היא בזכותך. זה, יש פה עניין שדווקא מגדיר, כמו שאמר רבי שמעון, לזאת יקרא אישה, שכל האהבה, כל אור החוכמה, בא בזכותה. אז דווקא הטבעת מראה שהיא אחראית לאהבה. שתהיה השכינה קשורה לזעיר אנפין, ולעטרם בתפילה של ראש. שהוא סוד להמשיך להם מוחין דגר, שהתפילין של ראש, שהם מבחינת אור מקיף, בא לומר שהקשר יהיה קשר של שלמות, שהוא נקרא גר, שהוא פאר, שנאמר פארך, חבוש עליך.
וג' כריכות, של יד, של הרצועה, על האצבע האמצעית, על האמה, שהיא כנגד ג' קדושות, שהם קדוש, קדוש, קדוש. קדושה, לך ישלשו. וצריך לברך אותם, את החתן והכלה, שבדרך כלל החתן היה צריך לברך את הברכות, ברכות הנישואין, שבע ברכות. אבל מטעמים כאלה ואחרים, שלא יתבייש, שיש מי שאינו יודע, וכדומה, שיתרגש מדי, כי זה ודאי מעמד מרגש. אז המסדר קידושין או המכובדים אומרים את הברכות, אבל הברכות האלה הן ברכות שבאות לחבר בקשר אמוני בין החתן והכלה ובין הכלה והחתן, וצריך לברך אותם בשבע ברכות. שהברכות האלה הן כנגד שבע ברכות בקריאת שמע. איפה ראינו שבע ברכות בקריאת שמע? זאת אומרת, בשחרית, שתיים לפניה ואחת לאחריה. ובערבית, בערב, שתיים לפניה ושתיים לאחריה. והברכות הללו, הן נותנות לנו את הקשר של קריאת שמע, את המסירות, וקבלת עול מלכות שמיים שבין הנברא לבורא, זה לקבל את זה שאנחנו מוסרים את עצמנו לקשר עם הבורא. כך צריכים למסור החתן והכלה את הקשר שלהם, שיהיה קשר אמוני בו, כמו בקריאת שמע. שין למד זין וחלה בחופה, די בדיוק לה, דכנפי מצווה, בציציות ומוזהבות, ותכלת ולבן, כיסא דין וכיסא רחמים, כליל דה בדה, וחמה קשרים וחוליין סחרנאי, וחמה מרגלן ואבנין יקירין, מליין סגולות, סחרין לגבי, כדיוק לה דזגין ורימונין, דלבושי מלכה ומטרוניתה, דינו דלת בגדי לבן ודלת בגדי זהב, מסדר דטרן שמן, י' כ' ו' כ' ועד נה. כי שמו כן כיסאו, כן חופתו, כן לבושו. ראשים שמי בחולה, קד בה אלה הלאה, בהיכלי, למוות אמן חתן, בחלתי. בחי בירחן נצלותה, דאי היא כמראה הקשת. שין למד זין. והקלה בחופה, דיינו, בייחוד קריאה שמע שנקראת חופה, היא בצורת כנפי מצווה, שהם בציצית מוזהבות, כלומר, שכרוכות עם תחלת, שהוא סוד הערת חוכמה, הנמשכת מצד שמאל, דבינה הנקרא זהב. ועל כן הציצית כמו מוזהבות בתחלת. ותחלת ולבן שבציצית, הם כיסא דין וכיסא רחמים, כלולות זה בזה. כי תחלת היא דין, ולבן הוא רחמים. וכמה קשרים וחוליות סביב הציצית, בכמה מרגליות ואבנים יקרות, דהיינו אורות חוכמה וחסדים, מלאות סגולות מסבבים אותו כצורת פעמונים ורימונים של לבושי המלך והמלכה. שהם דלת בגדי לבן דזירנפין, ודלת בגדי זהב דמלכות, שהן מצד בית השמות, הוויה שכנגד הזכר, בגדי לבן, ועד כנגד
השכינה הקדושה, בגדי הזהב, כשמו, כן כיסו, כן חופתו, כן לבושו. כשבהווה יש דלת אותיות, ובעדנה יש דלת אותיות. שם כנגד, יחד, כנגד הבגדים, ארבע בגדי לבן וארבע בגדי זהב. שמו רשום בכל שהוא יסוד, הנקרא כל. כאשר רוצה להיכנס בהיכלו, להיות שם החתן, בקלה שלו, בחי ברכות התפילה, שחי עומז על היסוד, שהוא כמראה הקשת. דיינו היסוד כאן. אם כך יוצא, כפי שאמר לנו בהתחלה, שהצדיק הוא כנגד הקשת וכנגד היסוד. והשלמות של הצדיק מהווה את הייחוד של קודש ברוך הוא ושכינתה. אנחנו יכולים לראות איזה יופי במנהגי ישראל, בקשר בין חתן וכלה, שהקשר הזה הוא קשר שעד היום נוהגים בכל מיני דברים שכתובים לפני 2000 שנה, שמהווים איזה שהם סודות בעולמות עליונים. ועם ישראל קדושים, שומרים מסורת. המסורת הזאת מעוררת את הלב. רואים כמה הקשר הזה בין השכינה הקדושה לקדוש ברוך הוא מתבטא בכל כך הרבה צורות. פה למדנו על עניין התפילה, תפילת 18, אנחנו רואים שזה מתבטא גם ממש בטקס של חתן וכלה. כאן עובר למאמר חדש, הוא קצת קשור למאמרים הקודמים. מאמר מעשה מרכבה ותפילה, מה שדיברנו עכשיו על כל חתן וכלה, קישר את זה לצדיק ולתפילת 18, שהברכות של קריאת שמע הם הכנה לתפילת 18, וכל שכן הברכת שמע עצמה. ותפילת 18 היא הייחוד, כמו שהכלה כונסת לביתו, הוא כונסה לביתו לצורך הזיווג. שין למד חטא. מאמר מעשה מרכבה ותפילה. אין דורשין במרכבה ביחיד. כך כתוב במסכת חגיגה. בגין דה דורש ליחיד, אימי האינון שניים בדרשה. ולא צריך תמן למי שמקלה בצלותי, אלא רק שפתי הנאות וקולה לא ישמע. ובאי רזה, ועזר הקרב יומת, והאחי, בצלות הכל חד מצלי בחשאי. זה לא ישתמע צלותי לגבי חברי, כגון מנדת דריש לחברי, ויש לי דיבור לגבי. לא צריך למעבד אלא דיבור בחשאי. זה לא ישמע חברי, ובגינדה, וכמו הרבנן, כל המשמיע קולו בתפילה, הוא זה מקטני אמנה. הרי זה מקטני אמנה, קטני אמונה הכוונה. עוד שאין למד חטא. ועל תפילת 18 אמרו אין דורשין במרכבה ביחיד. משום שהדורש ליחיד הנה היחיד עמו. הם שניים בהדרוש. ולכן אין דורשים במרכבה, צריך לומר, אלא ביחיד. זאת אומרת, רק יחיד לבדו יכול לדרוש, ולא למישהו אחר. למה לא למישהו אחר? כי הקשר עם הבורא יתברך צריך לבוא מהנקודה הפנימית. כך בתפילת 18, גינה יחיד, אינו צריך להשמיע שם קול בתפילתו. כמו שכתוב בתפילת חנה, אלא רק שפתי הנאות וקולה לא ישמע.
ובזהו סוד, והזר הקרב יומת. וכך הוא בתפילת 18. כל אחד מתפלל בחשאי, שתפילתו אינה נשמעת לחברו. שעל זה אמרו, אין דורשין. אין דורשין במרכבה, ביחיד. כמו הדורש לחברו, והוא רוצה להשתיק הדיבור אליו, שלא ישמע. אינו צריך לעשות אלא דיבור בחשאי. דיינו, במקום של חסדים מחוסים, ואז לא ישמע חברו. ומשום זה העמידו חכמים, כל המשמיע, כל בתפילתו, תפילת 18, הרי זה מקטני המנה. יש כאלה שאומרים, אם אני אומר זה בכל רם, אז נשמע הקדוש ברוך הוא. אבל ודאי שאין הדבר כך. אלא הקשר צריך להיות קשר פנימי. יש עניין גדול בחסידות, שאדם יהיה לו איזושהי עבודה בינו לבין הקדוש ברוך הוא, שהוא לא מספר לאף אחד. עבודה פנימית, שהוא עושה אותה בנאמנות. זה בונה את האדם להיות אדם אמיתי מבפנים, ולא רק לשחק משחקים בחוץ. טוב לכן שאדם ידבר עם קונו, בינו לבין קונו, אפילו בשפה שלו. בינו לבין עצמו הוא יודע מה קורה לו, שידבר עם אלוקיו. שין למתת. ובגין כך, חייב הנש על האלה. ממלא לן כאנפין דאילנה. דאבו מתקבצין תמן במזמותי חתן וקלה. ואן אתר בקריאת שמע דתמן ואשמע את כל כנפיהם. דאינון, סלק לדעת אך לדעת את כנפין. רק רגע. סמך דלת. סמך דלת. לדלת גדפין, דלת זימנין. סמך דלת. סלקין רש נולבר, והאי הוא רנו ליעקב שמחה. אמתי. לבטר דנתי לנוקמה מסנוי, ויוקי דתאבן דילון. הדא עוד הכתיב, ובעבוד רשעים רינה. שין למתת הסולה. ומשום זה, חיות אש למעלה ממללות כענפי האילן. שם מלאכי השרת. שהיו מתקבצים בתענוגי חתן וחלה. באיזה מקום? שואל, באיזה מקום? אומר, ובייחוד קריאת שמע. שמה מתבטאת הנאמנות בין החתן והכלה. שהוא זאת חופה, ששם נאמר וישמע את כל כנפיהם, כי עוד אין שם איחוד התחתון י' כ' ו' כ' מדה. למה? מכיוון שעוד לא באו לתפילת 18, ששם האיחוד של חתן וכלה, של י' כ' ו' כ' מדה. וקריאת שמע זה רק כמו בניית החופה, כמו שלמדנו שזה, שדלת או שבע הברכות של קריאת שמע, של שחרית, שתיים לפניה ואחת לאחריה, ובערבית שתיים לפניה ושתיים אחריה, הם שבע, כנגד שבע ברכות החתן בנישואין, ולאחר מכן שכונסה לביתו, אז בביתו זה התפילת 18 שצריך להיות בנסתר. ששם נאמר וישמע כל כנפיהם. יש עדיין הסתר, כי אין שם ייחוד התחתון, ועל כן הם ממללות. שם סמך דלת לדלת כנפיים.
כלומר דלת חיות, שכל אחת כלולה מדלת, הם יחת את זין חיות. ולכל חיה דלת כנפיים, שם תת זין, דלת פעמים תת זין, 16 כפול 4, יחד הם סמך דלת. החשבון סמך דלת הוא החשבון של דלת חיות, דלת צדדים, ולכל חיה דלת כנפיים. 4 כפול 4 כפול 4. וגם הכנפיים כלולות זו מזו, ויש בכל כנף דלת כנפיים. ואם כך יש להכפיל דלת פעמים סמך דלת. ומה ייתן לנו דלת פעמים סמך דלת? העולים רש נון וב. וזהו רנו ליעקב שמחה. מתי? אחר שיקח נקמה מסונר וישרוף האלילים שלהם. זה שכתוב הוא ועבוד רשעים רינה. מי הרינה? אותה רינה שזה רינה עם הכולל, זה רש נון וב, שזה דלת פעמים תת זין. מה כל זה מספר לנו? מספר לנו שהכוח של הקשר בקריאת שמע וברכותיה, הוא נותן את האפשרות להגיע לבעבוד רשעים. למה? מכיוון שהקשר של קריאת שמע, האמון הזה בין הנברא לבורא, הוא נותן את הכוח של הייחוד, ובזכותו יש את הייחוד הגדול. זה מוריד את כל החיצונים, זה לא מאפשר לחיצונים להיכנס לתוך אותה מערכת של הקשר בין הנברא לבורא, בין החתן לכלה. ואז כל הרשעים, כל הצדדים שרוצים לקחת לפירוד, הם נאבדים, זה נקרא ובעבוד רשעים רינה. מה זה רינה? שיש את כל הבחינות האלה שמשולבות זה בזה. 4 כפול 4 כפול 4 כפול 4. 4 ברביעית. שינמם. וטליאן סמך דלת. מינטמניה א' ז'. והחיסד סמך דלת מינטמניה א' ז' לדלת סיטרין. רש נון וב. אחד מעטי ללמד ב' דינון אז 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 אז. 4 פעמים אז. דינון דלת פעמים ח'. איתך בריון בכל סתר. למה וחי. יותקי ורקי. בחי בירחד נצלוטה. דית בון חי. זימנין יותקי ורקי. דסלקין עין ב'. בהו זימנה דמתחברה. יות כיוו כי בעדנה, בחי אלמין. יות כיוו כי מעדנה. מיד, חבן דאש חשות. מה כתיב בהון? באומדם, תרפנה חנפן. באומדם ישראל בצלוטה. תרפנה חנפן. דלא ישתמודון עד היי שעתה. עוד שינמם. וסמך דלת תלויים עוד חשבון מן 8 פעמים אז. 8 פעמים 8, אז זה בגימטריה 8. כי אז מורה על 8 פעמים שהם אותיות י' כו' כ' מד, שהם גם 8. דלת אותיות של י' כו' כ', דלת אותיות של עדן. וכך, סמך דלת העולים מ8 פעמים אז. ש8 פעמים 8 זה 64. אם תכפילם לדלת צדדים, עולים רש נון וב, כמו שלמדנו קודם.
וכשמגיע ללמד ב' שהוא אז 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 שהם ארבע פעמים שמונה העולים למד ב' מתחברת אימה עם י' לכל צד להיות חי הוויה דיין שיסוד נקרא חי מתחבר בהוויה בחית י' ברכות התפילה שיש בהם חי פעמים הוויה שעולים עין ב' כי הוויה זה ארבע אותיות וארבע פעמים י' ח' זה 72 שזה עין ב' בעתה שמתחבר הוויה בעדה מחי אלמין דהיינו י' כבב כעימדה על ידי היסוד הנקרא חי העולמים מיד חיות יש חשות כי בזמן הייחוד הם חשות מה כתוב בהם? בעומדם תרפנה כנפיהם שפירושו בעומדם ישראל בתפילה שאז זמן הייחוד תרפנה כנפיהם שלא יהיו נודעים עד שעה כלומר שתהיינה חשות שין ממלף מסביר פה כל כך והיו רק שפתי הנאות, לעינון כנפי החיות, וקולה לא ישמע. מה דעה וחשמל, חברן אשה ממלן עינון החשות, וגנדה דקינו צלותה בחשאי, ואחי מעשה מרכבה בחשאי, למללה תמן בחשאי, בינו לבין עצמו. ג' צלותין תקינו, ובחולו היי יות קי ואף קי, לעינון אב עטוון, בכל צלותה, בתמנה שרי ברכן, לעינון רש י' ו' וכלילן בחסד באב עם למד ב' נתיבות והיינו רש נון חסרין ב' וכלילן בעמודה דאמצעיתה וזהו רק שפתי הנאות שהם כנפי החיות וקולה לא ישמע למה שהחשמל היה מקודם לכן חיות אש ממללות הם עתה חשות. ומשום זה, תקנו התפילה בלחש. וכך, מעשה מרכבה בלחש. לדבר שם בלחש בינו לבין עצמו. שכמו שאמרנו קודם, זאת עבודת השם, שבחסידות מדובר הרבה עליה. ג' תפילות תקנו, ובכל אחת חי פעמים הוויה, שחרית מנחה וערבית זה ג' תפילות. בכל אחד מהם יש חי פעמים הוויה, חי ברכות. חי פעמים הוויה שהם עין ב' אותיות בכל תפילה. כי הוויה זה ארבע כפול חי, זה 72, בכל אחת משלוש התפילות, יש עין בית אותיות. וג' פעמים אב, הם רש י' ו' אותיות. וכלולות בחסד. שהוא ג' פעמים אב. אם למד בית נתיבות החוכמה, שם רש נון, חסר שניים. דיינו שעולים... רמח, שהוא חסד, כנגד אברהם. שם כלולים בעמוד האמצעי שהוא חסד. עמוד האמצעי, הכוונה היא שהוא נוטה לחסד. שין ממבט. שין ממבט. דמקרבנה השתמע צלותה, צלותה מקרבנה. כגוונה דהתמר ברון וישמע את כל כנפיהם. אחי בקרובים, וישמע את הכל מדבר אליו. הגוונה דקבס, סלקין ונחתין בגורבנין וילבן. אחי בצלותה, מלאכין, סלקין, תראה ונח דתראה. וכגוונה דסיני, דבי משה ואהרון, סלקין ונחתין, סלקין תרן ונחתין בית. ופיקודה דה, התרמיזו כל פיקודים דאורייתא.
מין קורבן נלמד על התפילה. ותפילה נלמד מקורבן. כמו שנאמר בתפילה והשמע את כל כנפיהם כנל. קר בקרובים שעושות קורבן, דהיינו ייחוד הוויה עדנה נעשה בקורבן, נאמר והשמע את הכל מדבר אליו. ואנו לומדים תפילה מקורבן, שכתוב בו הכל מדבר, שרומז על קול ודיבור שהם הוויה עדנה, אף בתפילה. אף על פי שנאמר רק ואשמע את כל כנפיהם, ולא נזכר בו דיבור, גם שם הדיבור בכלל. כמו בכבש המזבח, שעולים ויורדים בקורבנות ועולות, כך בתפילה עולים שני מלאכים ויורדים שניים. כמו בסיני שבו עלו משה ואהרון וירדו, ונמצא שהיו עולים שניים וירדו שניים. ובמצווה זו של תפילה, נרמזו כל המצוות שבתורה. פירוש. נודע שקו אמצעי מתקן הקווין, שהחסד יאיר, שהוא קו ימין, שבטבעו הוא ממטה למעלה, יתנהל הפוך מטבעו. יאיר ממעלה למטה. והערת החוכמה שבטבעה מהירה ממעלה למטה, היא תאיר ממטה למעלה. ועל כן, הערת החסד מכולה ירידה, והערת החוכמה עלייה. וזה סוד. כגבנה וכו'. וישמע את כל כנפיהם, כך בקרובים, וישמע את הכל מדבר. כל הוא סוד הערת חסדים, דזירנפין. דיבור הוא סוד הערת חוכמה. ולמדים זה מזה, אשר בוישמע את כל כנפיהם, הנאמר בתפילה, גם הדיבור, בכלל כמו בקרובים, דהיין שיש בתפילה, הן הערת חסדים, והן הערת חוכמה, כמו בקרובים. וזה שכותב, כי גם לדה כבש, ששם, כמו בכבש, כמו בכבש המזבח, שהיו עולים במזבח, סלקין ונחתין, עולים ויורדים, שהייתה בו הערת חוכמה שעושות סלקין, שהחוכמה עולה ממטה למעלה, והערת חסדים שעושות נחתין, שהם יורדים, כי הערת החסדים היא ממעלה למטה בתיקון. אחי בצלות, כך בתפילה, מלאכין עולים, תראה, עולים שתי מלאכים ושתיים יורדים, שגם כאן יש בית מיני הערות, דרך ירידה ודרך עלייה, שם חוכמה וחסדים. ואולי צריך לומר שהיריות ושניהם בקו אמצעי, אז שניים עולים ושניים יורדים. כי כל מצוות התורה נכללו בבית תורות אל. בחוכמה וחסדים. כי רמח מצוות עשה, הוא סוד חסדים. וששם מצוות לא תעשה, הוא סוד תיקוני הערת החוכמה. וכל המצוות נתקנו באופן הזה של חסדים וחוכמה. שאלות חזרה. נכון? אוקיי, שנייה אחת. שאלה ראשונה, במה דומה הצדיק לקשת? וכיצד זה מתבטא בתפילת 18? שאלה שנייה. במה דומה קידושין וחופה של חתן וכלה
לתפילת 18. שאלה הבאה, מדוע כל המשמיע קולו בתפילתו, הרי זה מקטני אמונה. מה זה אומר בעבודת השם של האדם? מה? מה הפירוש של הנאמר ובעבוד רשעים רינה? כיצד זה קשור לתפילה? עד כאן היום, תודה רבה.